הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בפרשת בעלותך, בעזרת השם, עמודים ד' עד ו'. אנחנו נמצאים קצת אחורה בעמוד ב', אות ה', אשרי העם יודעי תרועה. אות ה', רבי אבא פתח, אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך יהלכו, היקרא וכמוה. אבל תחזי, זכאין אינון ישראל, דקות שבריחו, יהבלון אורייתא קדישתא. והוא לפלון אורחוי, להתדבקה בי, ולמיתר פיקודא דאורייתא. למזכה בהו לאלמא דעתא, וקרב להו בשעתא דנפקא במצרים, דעה כדן אפיקלון מרשות האחה, וסליקלון להתאחדא בשמי, וכדן יקרון בני ישראל בני חורין מכולה. דלויית ותחות רשות האחה, וסליקלון לאחדא, בשמי, דסליק על כולה, דשליט על אלאין ותתאים. אשר העם יודע תרועה. רבי אבא פתח ואמר, אשר העם יודע תרועה, השם, יודע תרועה, השם, באור פניך יהלכון. מקרא זה העמידו, זאת אומרת פירשו אותו כבר. אבל בואו ראה, יש מה להוסיף בזה. אשר העם ישראל, שהקדוש ברוך הוא נתן להם התורה הקדושה ולימד אותם דרכיו להתדבק בו. משמע שמה דרך התורה, מה היא באה לעשות? לתת לאדם להתדבק בקדוש ברוך הוא ולשמור מצוות התורה. בשביל מה? זה אמצעי לזכות בהם לעולם הבא על ידי המצוות. מה זה העולם הבא? העולם הפנימי של האדם. לזכות בו שהוא עולם שהולך ובא. לעומת עולם הזה, כמו שאמר הרבש, שאתה יכול להצביע עליו ולומר עליו זה. דהיינו מה שנמצא בקדמת המודעות שלך. וקרב אותם בשעה שיצאו ממצרים, מהמקום הצר, מהמקום האנוכי. כי אז, כשיצאו ממצרים, הוציאה מרשות אחר, והעלה אותם להתאחד בשמו. ואז נקראו בני ישראל בני חורין מכל. בני חורין, דהיינו שיש בהם את החירות, שלא ישבו תחת רשות אחר. רשות אחר מהקדוש ברוך הוא. הרי יש רק רשות אחת, יש רק את השליטה, וההנהגה של הקדוש ברוך הוא בגין דעי הוא רב ושליט. ובכל זאת, יש אנשים, תפיסה, שאולי יש עוד רשויות. עוד רשויות, הכוונה עוד שליטות על העולם, כי עובדה שמבקשים את הכוח מהן. כשאנחנו אומרים שאין רשות אחר, לא הכוונה היא שאין בחינות אחרות. יש כוכבים, יש מזלות, אבל כוח אחד יש בעולם. כוח של הקדוש ברוך הוא, שהכל נובע ממנו, כוח של הבורא. זה נקרא אין עוד מלבדו. והעלה אותם להתאחד בשמו העולה על הכל, השולט על עליונים ותחתונים, כפי הכתוב, בגין די הוא רב ושליט. היכולת לקבל את היראה הזאת, זה רק אם אדם יוצא ממצרים. איך כל זה קשור לאשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך היה נכון, הוא יסביר לנו בהמשך, אבל כבר אפשר לראות שכפי שדיברנו בשיעור הקודם, שתחילת הזיווג של זירנפין הוא בשמאל שהוא גבורה, מבחינת שמאלו תחת לראשי. זאת אומרת שצריך לעורר את ההשתוקקות, אז מאוד צריך להיזהר כשמעוררים את ההשתוקקות. לפני שמעוררים את ההשתוקקות, צריכה להיות מחויבות לאדם, שכשההשתוקקות שלי תתעורר, היא תהיה כולה במסגרת המלך. ובשביל זה אנחנו תקענו בשופר מיד בראש השנה, מהמקום שבו מתחילה ההתעוררות הזאת של הרצון להתחיל. היא מתחילה להתעורר, זה הזמן של הנסירה, של הרצון, של כמו יום הלידה של הרצון, של האני של האדם. אנחנו מראש רוצים לכוון אותו, שיקבל על עצמו שהשם הוא המלך.
הוא מוליך אותנו. ולכן, תקיעת השופר היא זו שמציינת את זה שאנחנו יוצאים לבני חורין. אנחנו באים להיות רק ברשותו של המלך. עוד וב. עוד וב. ומגורך עם אותה דילון, קרא לון בני מחורי ישראל כגב נעילה, וקטל כל בכל דיללה וטטה ושרה כתירית ועשירית נדילאין את הטעין, בגין לה פקלון ועבלון בני חורין מכולה. ולדה לא באה קוד שריחו למלאך ולא שרף אלא איו. ועוד דה איו ידע להבחנה למנדה קולה ולמשרי עשירין, ולה בינון ברשותה דשליחה אחרה אלא בידי. ומתוך אהבתם קרא אותם בני בכורי ישראל. כן שלמעלה. כמו זעיר אנפין הנקרא בכור. והרג כל בכור שלמעלה ולמטה מסתרה אחת. כמו מכת בכורות. והתיר קשרים ואסורים של עליונים ותחתונים שעשו המצרים, למה הם עשו את הקשרים האלה? שלא יוכלו ישראל לצאת ממצרים. כדי להוציאם. ועשה אותם בני חורין מכל. קשה לאדם לצאת מהאנוכיות הזאת שנקראת מצרים, מהגאווה הגדולה הזאת, שהם היו בעלי זימה גדולים, ולצאת מהמקום הזה צריך כוח. כי אדם מרגיש שהוא קשור לאותם תאוות שלו, וצריך לצאת מהם. ועל כן, לא רצה הקדוש ברוך הוא להוציאם על ידי מלאך, ולא על ידי שרף, אלא הוא עצמו. ועוד, כי הוא ידע להבחין בין בכור ושאינו בכור, ולדעת הכל ולפתוח אסורים, ואינם ברשות שליח אחר אלא בידו. מדוע צריך שהשליחות תהיה שליחות כזאת או פעולה כזאת תהיה רק בידי הקדוש ברוך הוא? מה הוא אומר לנו בכך? הוא אומר רק תפיסת השם השלמה היא המאפשרת לצאת ממצרים. כל כוח אחר הוא קטן יחס לסתרא אחרא כל כך גדולה. שכפי שידוע, חוכמת מצרים עלתה על כל חוכמות העולם. חוכמת הפרעונים הייתה גדולה והיא כבשה את כל העולם כולו. והחוכמה שהייתה שם, היא נתנה להם שליטה, שליטה על נפש האדם. ולכן היה קשה לצאת, זה כמו שבן אדם היום ירצה לצאת מהתפיסה הגשמית, זה דבר מאוד קשה. כמו שיגידו לך היום, אין זמן ואין מקום. איך אפשר לחיות בלי זמן ובלי מקום? זה נראה דבר הזוי לחלוטין. אף אחד לא יכול היה לצאת ממצרים. אבל עם ישראל יכלו. רק תפיסת המורה, שהיא תפיסת אברהם אבינו, אפשרה לצאת ממצרים. לכן פסח, שמציין את יציאת מצרים, הוא משוייך לאברהם אבינו, שהיא תפיסת הבורא השלמה. עוד זין. עוד זין. תחזי, והוא לליה דבר, כותריכו לקטלה, כולנו בחורי כמה די תמר, ושתה דרמה שלליה, עתו מזמרין לזמרה כמה. אמר לון, לא בידענו דעה, שירתה אחרה מזמרין בניי בערה, ושתה די תפלג לליה, התאה רוח צפון, וכותריכו, כדי נבד נוקמין, וישראל עבדין שירתה בכל רם. וכדי נבד לון בני חורין מכולה, מלאכין ילהם, יכול משיין כולו, אבו צייטין לאון לקליון די ישראל. בתחת את גזר ורשימין לבטאון, מהו דמה מדמה דפיסחה ביטלת רשימין. על המשקוף השתי המזוזות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר כל נהיה בדברו. בואו ראה. בלילה ההוא שרצה הקדוש ברוך הוא להרוג כל אלו הבכורים, כמו שלמדנו, שבשעה שהחשיך הלילה, באו מזמרים לזמר לפניו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אין הזמן לומר שירה.
כי שירה אחרת מזמרים בניי בארץ. בשעה שנחלק הלילה, בחצות לילה, נתעורר רוח צפון. והקדוש ברוך הוא עשה אז נקמות לישראל. וישראל מזמרים שירה בכל רם. ואז עשה אותם בני חורין מכל. ומלאכים עליונים וכל מחנות העליונים כולם, היו מקשיבים לקולם של ישראל אחר שנימולו, ורשמו בתיהם מאותו אדם ומדם הפסח, ששחטו את השעיר, וגם עשו ברית מילה וערבבו את הדמים, ורשמו בתיהם על המזוזות, על המשקוף ושתי המזוזות, מאותו אדם ומדם הפסח בגימל רשימות, על המשקוף ובית המזוזות. אז מתאר את הזמן הזה כזמן מיוחד שבו בני ישראל אמרו שירה. שירה היא גימטריה תפילה. שירה היא שבח והודיה להשם יתברך על זה שהוא ורק הוא יכול להוציא אותם ממצרים. וההידבקות בו היא לא הידבקות של עבד שמרגיש מעמסה בדבקות בהשם, אלא דבקות מתוך שמחה, מתוך אהבה, והדבקות הזאת היא דבקות שהיא נעימה ועושה נחת רוח להשם יותר מכל המזמרים האחרים. לכן, כשבאו לפניו מזמרים, מלאכים או אחרים, אומר להם הקדוש ברוך הוא, כל המזמרים האחרים הם בטלים בפני אותה נקודה. כך גם על אדם. לאדם יש הרבה מאוד דברים שמסמכים אותו. אומר לנו, הזוהר, כל הדברים האלה שמסמכים אותך, הם קטנים לעומת היכולת לצאת ממצרים. דברים שמסמכים אותנו ביום יום, הם דברים קטנים שקשורים דווקא למצרים. הם קשורים דווקא להנאות של הרצון לקבל לעצמו. אז איך תשווה ביניהם? וזה אומר לך, הזוהר, הקדוש ברוך הוא, רואה שאתה מודה לו. קנית חולצה חדשה, אתה מברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אתה מודה להשם כל בוקר, מודה אני לפניך מלאכה וקיים, על שהחזרת מנשמתי, בחמלה רבה אמונתך, וכן הלאה. מודים להשם, כל ההודעות שלך, כל ההודעות שלך, הם כולם בטלים, לעומת ההרגש שאתה מודה שאתה יוצא ממצרים, מהרשות של הפרטיות לרשותו של השם יתברך. עוד חטא. עוד חטא, מהי תמה? נאו כמו הבגין דיור, רשימה גדישה, ומחבלה כדיור נפיק וחמי ההוד, דמה, דאב הראשים, על האופית חכי סלב לישראל, הדאו דכתיב, ופסח השם על הפתח וגומר, נערך היית להסתכלה, איקוד שברי חורתה וקטיל בערד המצרים, ולא שליח אחרה, רשימה דאד על פית חלמה, והכל הגלה כמי, ותו, מהו ולא ידן המשחיד ולא השחיד מבעילה. שואל, מהו הטעם שרשמו הדם על המשקוף ובית המזוזות? הרי הם ידעו. משום שהוא רושם קדוש. והמחבל, כשיצא וראה אותו הדם שהיה רשום על הפתח, רחם על ישראל. זה שכתוב, הוא פסח השם על הפתח. הרי אתה אומר לי שהיה מחבל. נכון, אבל למה הוא פסח על הפתח? המחבל בא להרוג את בחורי מצרים. אבל כשראה את הרושם הקדוש, אז רחם, הכוונה היא אהב את ישראל. זה שכתוב בפסח השם, בזכות השם הוא פסח על הפתח. כאן יש להסתכל. אם הקדוש ברוך הוא בא והרג בארץ מצרים, ולא שליח אחר, רושם זה שעל הפתח, למה? שלא אני צריך את הרושם הזה שעל הפתח, והרי הכל גלוי לפניו. הקדוש ברוך צריך סימן בחוץ שידע איזה בית הוא של ישראל ואיזה בית לא. ועוד, מה הוא ולא ייתן המשחית? שמשמע שהוא שליח. ולא ישחית, היה צריך לומר. שהקדוש ברוך הוא לא ישחית. מה זה לא נתן, לא ייתן לה המשחית?
הוא לא נותן למשחית לפגוע בישראל. עוטט. עוטט. אלא ודאי אחי הוא דכתיב, השם יקע כל בכור, והשם הוא ודינו. והוא ודין האחה ישתכח, וכולה באי להחזר ודא בגין השתזבה. דא כי גם נדע על גבי מטבחה, בגין זה לא ישתכח מחבלה. אלא ודאי כך הוא, שכתוב והשם היכה כל בכור, והשם מורה, שם, הכוונה י' ק' ו' ק', הוא זירנפין, זירנפין זה הצילות, שהוא נקרא הקדוש ברוך הוא, ובית דינו מלכות, ובית דינו זה נמצא כאן, ועל כן כתוב המשחית, אז מי ישחית, הקדוש ברוך הוא או לא? מי ישחית? ניב מי ישחית? לייזר מי ישחית? זירן. נכון? לא זירן פין. בית דינו, המלכות. יש י' כבר, ויש עדנה. אז לא הקדוש ברוך הוא ישחית. הוא הוציא אותם ממצרים, אבל לא הוא ישחית. ובכל מקום צריכים להראות מעשה למטה, כדי לעורר כנגדו למעלה להינצל. שימו לב, זה נקודה חזקה שצריך כל פעם לחזור עליה. בכל מקום צריכים להראות מעשה למטה, כדי לעורר כנגדו למעלה. ואם בן אדם יבוא ויאמר, אבל אני בפנימיות שבי מרגיש שלם, אני לא צריך לעשות פעולה בחוץ. אומרים לו, אי אפשר. חייב לעשות פעולה גם למטה, כי הסימן למטה, או בחיצוני, מעורר את הנקודה הפנימית. עכשיו, זה לא מופיע רק פה בזוהר, זה מופיע בהרבה מקומות בזוהר, וצריכים להתייחס לזה. אי אפשר להגיד, אני רק דתי מבחינה פנימית. למרות שהפנימיות היא החשובה ביותר. ובשביל זה היו צריכים לתת אדם על המשקוף, ובית המזוזות. כדי לעורר עליהם הרחמים מלמעלה. כי הרי שאלנו, הרי הקדוש ברוך הוא יודע, הוא לא צריך את הסימן מבחוץ, נכון? הוא לא צריך, אבל אתה צריך. אתה צריך את הסימן מבחוץ כדי לעורר את נפשך, לעורר רחמים למעלה. כי כאין זה הם הקורבנות על המזבח. דיינו, השם צריך את הבשר, הוא אוכל את הבשר, הוא צריך את הריח ניחוח שעולה עם העשן. אתה צריך את זה. אתה צריך לעורר את נפשך פנימה, להקריב את צד הבהמתיות שלך, כשאתה מקריב את המזבח. ולכן צריך כוונה פנימית בעניין המזבח, כדי שלא יהיה נמצא משחית. כמו בקורבנות, כך גם פה בדם ששמו על המשקוף ובית המזוזות. אז בעצם ענינו פה על שתי שאלות. שאלה אחת הוא שאל, לשם מה צריך את הסימן בחוץ, הרי הקדוש ברוך הוא יודע. שאלה שנייה, אם הקדוש ברוך הוא, הוא בא והציל, אם הוא המשחית, אז למה היה צריך לומר ולא ישחית? אז מי זה המשחית פה? אז על השאלה הראשונה הוא עונה שצריך סימן בחוץ, צריך מעשה בחוץ כדי לעורר את הנקודה הפנימית. לכן צריך לשים, הקדוש ברוך הוא יודע, אבל אתה צריך לעשות את הפעולה מצדך. שאלה שנייה, הוא אומר, באמת לא הקדוש ברוך הוא ישחית? שישחית זה בית דינו שנקרא המלכות. עוד יוד. עוד יוד. היי בו עבדה וזימנה דלא יצטריך היי, כגון ראש השנה, דהי הוא יום הדידינה, ומהרון דליש נביא שהקיימין עליו די ישראל. באינן מילין, שפתינו ברותינו, באינן החזאה, עבדה כמה דהוקימנה. והיתמר ובמאה ושופר. להתרה שופרה אחרה. ואינן מפיקין באו קלה רחמים בדינה כחדה, קולקת קייאות. כמה, דאו שופר אלאה, פי קלה בדיוק קלה כחדה. להתארה רחמי כעזלינן, ולתברה מריון דדינה ולא ישתון בהיומה. מחד רחמי מתארין, וכולו בוצינין אליין נערין, מהגיסה מהגיסה. ידן באור פני מלך חיים. זהו במעשה, דהיינו בקורבנות, שעושים מעשה בחוץ בשביל לעורר פנימה. ובזמן שלא צריך זה, את הקורבנות, כגון בראש השנה שהוא יום הדין,
ובעלי לשון הרע ביום הדין עומדים לקטרג על ישראל, שאינו מספיק בקורבנות בלבד. אז הוא אומר, הרי יש לנו קורבנות, שמה אני צריך עוד סוגי מעשים? יש לי קורבן, די בזה. אומר, לא, בראש השנה יש עניין מיוחד. יש עניין שבאים המקטרגים באופן מיוחד לקטרג על ישראל. אז לא מספיק בקורבנות, צריכים דיבורים, דיינו תפילות ובקשות, וצריכים להראות מעשה, כמו שהעמדנו ולמדנו. במה? איזה מעשה צריך? במה צריך לעורר את הלב פנימה ואת העליונים? בשופר. כדי לעורר שופר אחר שהוא בינה. אז צריך לתקוע בשופר למטה? כן. בראש שנה במיוחד? כן. למה? כדי לעורר שופר של למעלה. ואנו מוציאים בכל שופר הזה רחמים ודין יחד. הכל כראוי. כמו ששופר עליון שהוא בינה הוציא קול, שהכל הוא זעיר אנפין, שהוא כלל הזעיר אנפין של חסד ודין, חסד דין ורחמים, ימין שמאל ואמצע, שחסד זה ימין, דין זה שמאל ורחמים זה אמצע, חסד גבורה ותפארת זה נקרא. כי תפארת שהוא זעיר אנפין, כלול חסד דין ורחמים. ולעורר רחמים אנו הולכים בתקיעת שופר. ולשבר בעלי הדין שלא ישלטו ביום ההוא. ביום של ראש השנה. וכשהרחמים מתעוררים, כל נרות עליונים, דהיינו הספירות מאירים, מצד זה ומצד זה, דהיינו מימין ומשמאל. אז, באור פני מלך חיים. אחרי שתוקים בשופר, ומתעוררים הרחמים, אז יש הערה גדולה לעם ישראל, שמקבל על עצמו את מלכות השם יתברך, על זה נאמר, באור פני מלך חיים, שפני מלך חיים, דהיינו ההערה של המלך אלינו, היא זו שנותנת לנו את ההערה של דרך השם, שאנחנו יודעים להלך בה. זה נקרא פני, אור פני מלך חיים. אות י' א'. כן, בבקשה. אני מבין מדברי הזוהר שעצם המעשה החיצוני מעורר את הנקודה הפנימית. בשביל מה אנחנו צריכים בכלל את הכוונה? מכיוון שהמעשה החיצוני לא די בו כדי לעורר לגמרי, אלא צריך לצרף לזה כוונה. כי אם אני לא מכוון את נפשי, אז למעשה לא יהיה מספיק עוצמה. יש מעשים שממילא מכוונים את הנפש, אבל זה כמו רק לקחת אינפוזיה. זה עוזר, אבל זה יכול לעזור הרבה יותר אם אני עושה כוונה. האם אפשר לקרוא לזה כמו קיום ושכלול הרב בכוונה? יש דברים במעשים שהכוונה היא מוכרחת, כמו קריאת שמה. יש דברים שבהם הכוונה לא מוכרחת. אז לפעמים נקרא שהכוונה היא גם קיום ולא רק שכלול. אז קשה לשאר, באופן כללי הרי הקדוש אומר שהמעשה זה עולם עשייה והכוונה זה עולם אצילות. שואלת מיכל, אדם אשר מסוגל להתפלל על הכלל, האם תפילתו היא מעשה חיצוני המעורר את העליונים? התשובה היא כן. כן, אבל כשהוא מתפלל, זה לא רק תפילה בלב, למרות שתפילה נקראת עבודה שבלב. את התפילה הוא צריך להוציא ממש בשפתיו. שפתיה נאות וקולה אינה נשמע, כך נאמר על חנה. קולה לא ישמע. זאת אומרת שצריך לעשות פעולה חיצונית. כמו שהשפתיים, שהם נמצאים, שפה זה נמצא בין הפנים לחוץ, כמו שפת המדרכה ושפת הים, שזה המקום שמחבר. ככה שפתיים מחברים בין החוץ לבין הפנים. וכאשר אדם מוציא בשפתיו, אז הוא מוציא את הגיגיו, את מחשבותיו, הרהוריו, רגשותיו,
מהפה ולחוץ. ולכן בתפילה אדם צריך להניע את שפתיו. ואם צריך, פעם היה אחד התלמידים של הרבש, הרב מילר, שבאמת הוא מתפלל בכל רם, את כל התפילה. ואמר, אמר לי פעם אחד הרבש, מתפלל בכל רם, ומאז הוא היה מתפלל קבוע בכל רם והיה מוציא בשפתם. אלון שואל, זה נקרא זיווג פנים בפנים? התשובה היא לא. לא. לא כדאי להכניס עוד מושגים שלא למדנו פה, כי זה לא פנים בפנים, זה מצב של זיווג דאחוריים, שבו יש, זה רק זיווג, מתחיל זיווג בהיכל אבא ואמא, ומקבלים אור חוכמה כדי להשלים את הכלים. זה המציאות. אות י' א'. אות י' א'. תחזי בשעתה דחנה התכוון להדלקה בוצילין לטאטה, ואבא קריב כתורת בוסמין, והוא שעתה כדין בוצילין נעין נערין, ותקטר כל הכחדה. וחידו וחדוותה השתיכר וחולו על מין, ידעו לכתיב, שמן וקטורת ישמח לב, ועלדה בעלותך את הנרות. בואו, בשעה שהכהן התכוון להדליק נרות למטה, והיה מקריב קטורת הסמים. אז באותה שעה מאירים נרות עליונים, שם הספירות, ונקשר הכל יחד, ושמחה וחדווה נמצאים בכל העולמות. זה שכתוב, שמן וקטורת, שמן של הנרות וקטורת, שהיה מקריב את הקטורת, הסמים, ישמח לב. ועל כן כתוב, בהעלותך את הנרות. מה זה בהעלותך? שצריך להדליק את הנרות העליונים. והמעשה למטה מדליק את הנרות העליונים. ועל זה כתוב, בהעלותך. אחרת היה צריך להיות כתוב, בהדליקך, לא בהעלותך. בהדליקך את הנרות. אבל יש פה עניין של עליית עולמות, יש פה עניין שמעוררים את העליונים על ידי המעשה הזה. ואם נשאל, הרי בכל מעשה שאנחנו עושים, זה כדי לעורר את העליונים. אלא פה שזו התעוררות, שהיא התעוררות מיוחדת. ולכן, כאשר מדליקים את הנרות, את המנורה, שזה כנגד הנשמה, וגם מקטירים את הקטורת, שקטורת הסמים למדנו שזה כנגד הסיטרא אחא של צמצום א', שהם י' סממני הקטורת, כנגד כל המוסיף גורע מבחינת הסיטרא אחא, שהם י' א', השתי עשר זה נקרא, שזה נקרא עין הרע, אז כנגד עין הרע יש את קטורת הסמים, וגם יש את ההדלקה של הנרות, אז זה כוח מיוחד. ובאמת, אחד הדברים ש... כדאי להקפיד בהם בתפילה, או כהכנה לתפילה, זה קטורת, זה פיתום הקטורת שאומרים, לומר אותה בכוונה גדולה, לשבר את הקליפה, לשבר את הנקודה הפרטית, יש בזה הרבה סגולות בעניין של פיתום הקטורת. עתה אנחנו עוברים, אחרי שהבנו את החשיבות הגדולה של התעוררות הרצון, ותקיעת שופר דווקא בזמן התעוררות הרצון, ויש חשיבות לעשות מעשה למטה כנגד המעשה למעלה, רוצה לדבר איתנו קצת בזוהר, אחד המקומות שאנחנו מצטטים או מביאים אותם, את המובאות האלה מספר פעמים, הרבה פעמים אפילו, כדי להראות שהתורה היא תורה פנימית ולא תורה חיצונית. ופה הוא בא לספר לנו, בתנ"ך התיבה בחודש השביעי, לכאורה זה שייך בכלל לפרשת נוח, אבל בחודש השביעי שייך גם לראש השנה, שהוא נקרא גם שביעי, אבל כל זה פה הוא בא כדי לספר לנו שיש בזה סודות פנימיים ולא מדברים איתנו על סיפורים. אות י' ב'. אות י' ב'. רבי אלעזר ורבי יוסי ורבי יצחק אבו אז לבאורך פגו באינון תורי קרדו עד אבו אז לזקף עינוי רבי אלעזר וחם אינון תורי רמי ואבו חשוכן ודחלן מתחילו. אמר רבי אלעזר לאינו חבריה, אילו אבא אחא, לא אבא דחילנה. אבל כיוון דאנה תלתה, ומי לדאורייתא בינינה, דינא אחא, לא אשתכח.
אז הנה לנו, אנחנו רואים שאנחנו עושים מצוות, ושואל ברק, חז"ל אמרו מצוות בטלות לעתיד לבוא. אז הוא שואל, האם הרבה שמר משהו על כך? התשובה היא שהמצוות לא בטלות לעתיד לבוא. יש, או נאמר כך, יש מה שנקרא עולם הבא, ויש לעתיד לבוא. עולם הבא נקרא זאת דבינה, ולעתיד לבוא נקרא גר דבינה, כמו שאומר בחלק י' בתלמוד 10 ספירות, באות למד ח'. לעתיד לבוא זה המדרגה השלמה שבה צמצום א'. כל המצוות שבאות בצמצום ב' בטלות, אבל מצוות עצמם לא בטלות. כי מה זה מצווה? מצווה זה אור חוזר. זאת אומרת שכשמגיע אליי אור, מגיע אליי תענוג, אני צריך לדחות את הרצון שלי. דחיית הרצון ובניית כלי שהוא כלי של השפעה, זה לא מתבטל אף פעם. שזה נקרא צמצום א'. צמצום א', או הזיווג דעקה על צמצום א', לא מתבטל אף פעם. לכן תמיד ישארו מצוות. כשאומרים מצוות בטלות, הכוונה היא רק למצוות של צמצום ב', ולא למצוות של צמצום א'. מה הם בדיוק אותם מצוות? זה כמובן צריך ללמוד. יבוא משיח צדקנו ויראה לנו, לאחר שנעשה את העבודה, אלו מצוות בטלות. מה שכתוב אבל, לא סתם שהמצוות בטלות. אלא מה שיהיה בטל, כתוב ש... בטל הכוונה היא שקטן בטל בפני גדול. זאת אומרת שאם אני שם נר ליד אבוקה, כמו שמביא בעל הסולם כמשל, אז הנר בטל כנר בפני אבוקה. הרצון בטל כנר בפני אבוקה. מה זה נקרא בטל? שקטן בטל בפני גדול. יש לי אור גדול מאוד ואור קטן, אני לא מחשיב את האור הקטן. אם יש לי שטר של 200 שקלים ויש לי עוד 10 אגורות, אז 10 אגורות בטלים כנגד ה-200 שקלים שיש לי. זה נקרא בטל. לא יהיה, אלא לא נחשב. ברק שואל, אז מצווה במובן הפיזי, כן בטלה כלפי גר, כלפי המצב הזה של גר דבינה? התשובה היא, שלא רק שהמצוות במובן הפיזי בטלות, אלא כל הפיזי בטל. כשמגיעים לעתיד לבוא, לא יהיה יותר את הגשמיות שאנחנו מכירים פה. כך ש... כמו שאמרו לנו חז"ל, שהעולם הזה הוא עולם חולף, הוא כבבוע, כצל עובר. אז אין פלא שזה קורה. שואל עוד ברק, האם הפרטים בטלים? לא. הפרטים לא בטלים. כפי שאומר הרמח"ל, רואים את הגינה בארוגותיה. הפרטים בטלים כשולטים. הכלל שולט, הכלל קובע, אבל הפרטים גם קיימים. עד כדי שרובן ודוד ומשה ושלמה, כולם יהיו, כל הפרטים קיימים. אבל כולם משמשים את הכלל. והיות וכולם משמשים את הכלל, אז הכלל הוא קובע. ולא הפרטים. אין יותר חופש הפרט. הפרט לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. גם היום הוא לא יכול. רק אז זה יהיה גלוי שכל פרט כפוף לכלל בו הוא נמצא. והיות וכולם נמצאים בכלל הבורא, אז כולנו נהיה כפופים לרשות היחיד שהוא הבורא יתברך. אז הפרטים לא בטלים, רואים את הפרטים, אבל רואים גם את השיוך שלהם לכלל. אות י' ב'. קראת? רבי אלעזר ורבי יוסי ורבי יצחק היו הולכים בדרך. פגעו באלה הרי חושך. הרהורים של רצון לקבל גדול נקרא הרי חושך. ואם רוצים יותר, נקרא גם רצונות של צמצום א', נקראים הררי החושך. בעוד שהיו הולכים, נסע עיניו רבי אלעזר וראה אלו הרים הרמים. והיו חשכים ונוראים באימה. למה? כי את הרצונות האלה אנחנו לא יכולים לאבד כל זמן שאנחנו נמצאים בצמצום ב'. כמו שלמדנו בהדרא רבה, שמלכות של צמצום א', היא נמצאת, אבל משתמשים בה רק לתחייה. שאיך היא נקראת? תזכירו לי. יפה מאוד. בוצינה דקרדינותה. יופי רואי. בוצינה דקרדינותה. נר חשוך.
אמר רבי אלעזר אל החברים, אילו היה אבי כאן, לא הייתי מתיירא. כי הוא קו אחד, הוא כנגד עתיק הקדישה, רבי שמעון בר יוחאי. אבל כיוון שאנו שלושה, ודברי תורה בינינו, לא יהיה נמצא כאן דין. זאת אומרת, הדרך להתעסק עם דין קשה שמגיע בזמן של צמצום בעת, הוא בדרך של ג' קווים. ואין לנו את הכוח להתעסק בקו אחד, אבל אנחנו פה שלושה. ושלושה בדרך קדושה זה שמתעסקים בדברי תורה. לכן, כיוון שאנו שלושה ודברי תורה בינינו, לא יהיה נמצא כאן דין. בואו נראה מה הם ראו ומה היה שם. עוד י' ג' עוד י' ג' פתח רבי אלעזר ואמר, כתיב התנא חטיבה בחודש השביעי וגומר, על הרי הרד וגומר, כמה חבין מילין דאורייתא לבחול מילה ומילה יתרזין אילאין, ואורייתא קולה אילא יקרה. ותנינן בית לסר מכלן דאורייתא כל דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל ללמד, לא ללמד על עצמו יצא, ללמד על הכלל כולו יצא. דאורייתא דאי כללה אילאה אף על גב דנפיק מינה, חד סיפור בעלמא. ודאי לא עתה לאחזה להו סיפור, אלא לאחזה מילין אילאין ורזין אילאין, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. בגין דאו סיפור דאורייתא וואו עובדה, אף על גב דאו נפקה מכללה דאורייתא, לאו לאחזה לגרמי נפק בלבד, אלא לאחזה להו כללה אילאה דאורייתא כולה נפק. רבי אלעזר, סליחה, כן, פתח רבי אלעזר ואמר, כתוב ותנא חטיבה בחודש השביעי וגומר, על הרי ערערת. אומר, כמה חביבים הם דברי תורה, שבכל מילה ומילה יש סודות עליונים, והתורה כולה נקראת עליונה. כי התורה נקראת תורת אצילות. ולמדנו בברייתא, די"ג מידות שבתורה. וכל דבר, אחד הדברים שלמדנו, אחד מהמידות, כל דבר שהיה בכלל, ויצא מן הכלל ללמד, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. אם אני מדבר על איזשהו פרט, אני אומר, ראובן עשה כך וכך. ראובן ששייך לקבוצה א', הוא עשה כך וכך. אז מה אני בא ללמוד ממנו? על הכלל. אז אם מספרים לי סיפור בתורה, התורה היא הכלל העליון. מה הכלל העליון של התורה? כמו שאמרנו באות א' וב', להידבק בהשם. כמו שלמדנו היום בתחילת השיעור, זה דרך להידבק בהשם. בואו נראה את זה מה כתוב בדיוק. כתוב כך. אשרי עם ישראל שקדוש ברוך הוא נתן להם תורה קדושה, ולימד אותם דרכיו להידבק בו, ולזכות ולשמור מצוות התורה, לזכות בהם לעולם הבא. רואים אם כך שהתורה הקדושה מאפשרת לאדם להידבק בבורא יתברך. אז זה התפקיד של התורה. אז אם אומרים שהתורה היא כלל, אז כל פרט אני צריך לחשוב איך זה נותן לי להידבק בהשם. לא איך זה עושה לי יותר בריאות. לא אם אני אומר, וואו, איזה יופי, מצאו שאם אוכלים בשר וחלב, לא אוכלים בשר וחלב יחד, אז זה יותר בריא. ומי שאוכל בשר וחלב יחד, זה לא בריא, זה עושה מחלות. התורה לא באה בשביל שתהיה בריא בגוף. היא גם לא באה שתהיה גבוה ויפה, שיהיה לך אור חלק ושתהיה יותר עשיר, לא בשביל זה באה התורה. ולכן כל אלה שרוצים למדוד את התורה במדדים שהם מדדים פיזיים וגשמיים, הם טועים. הם טועים בעצם התפיסה. כי התורה לא, זה לא התפקיד של התורה. אלא מה התפקיד של התורה? היא הכלל. כל סיפור, למשל סיפור יציאת מצרים, או סיפור התיבה, או סיפור פילגש בגבעה, או סיפור עקדת יצחק, כל סיפור שבתורה, הוא לא בא ללמד על הסיפור עצמו. זה יכול להיות טוב לרומנטיקנים, אבל זה לא בא לספר סיפורים. כי התורה שהיא כלל עליון, אף על פי שיוצא ממנה סיפור אחד, פשוט, ודאי אינו בא להראות על סיפורו, לא בא לספר לך סיפורים התורה, אלא להראות דברים עליונים וסודות עליונים. אז זה הכלל. לא להתבלבל, וכל הזמן להחזיק את הכלל הזה. מה באה התורה? להראות דברים עליונים וסודות עליונים, ולא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. כמו הכלל שלמדנו, כל דבר שהיה בכלל,
בכלל, ויצא מן הכלל ללמד, לא ללמד על עצמו יצא, ללמד על הכלל, כולו יצא. מה הכלל כולו? דבקות בהשם, סודות עליונים, דברים פנימיים. אז זה מה שהתורה באה לספר. כי סיפור ההוא של התורה, או מעשה ההיא, אף על פי שיצא מכלל התורה, באמת סיפרו לי סיפור, לא להראות על עצמו בלבד יצא, אלא להראות על כלל העליון של התורה כולה יצא. אין סיפור, הרבה פעמים, אנשים קוראים את מאמרי הרבש. כל פעם הוא מגיע לאותה נקודה. צריך לקבל ולמד להשפיע. צריך לעבוד בכלים די השפעה. צריך לוותר על האגו ולהגיע לכלים די השפעה. עם הכלל הקבוע, אל תפעל את מטרת הבריאה לפני שעשית תיקון. קודם צריך תיקון הבריאה, אחר כך מטרת הבריאה. כל פעם הוא חוזר לאותם דברים. בהרבה צורות. הוא אומר, באמת זה ככה. זה הכלל של התורה, להגיע לדבקות בהשם. להגיע לאהבת השם. ואם אני אהיה יותר רוחני ואני ארגיש יותר טוב, אין עניין שתרגיש יותר טוב, זה לא המטרה. המטרה היא דבקות בהשם. האם כשאני אהיה דבק בהשם אני ארגיש יותר טוב? כן. אבל לא לזה אני שואף. האם זה סימן אם אני מרגיש יותר טוב? לפעמים כן. אבל רק אם תסתכל בצורה מערכתית, לא בצורה נקודתית, לא בצורה של אותו פרט. הפרט הזה בא כדי לחנך אותך. עכשיו יש גם כללים אחרים. יש כללי משנה. הכלל בעולם הזה, למשל, שבאנו לעשות עבודה. אז עכשיו אתה צריך להסתכל על כל מפגש שלך עם החיים כדי לעשות עבודה. אחד הדוגמאות שנתנו לך הוא, שכאשר אתה בא במפגש עם המציאות, אז איך האנשים, לא רוצה להגיד הסוסים, אבל איך האנשים אומרים, כל מה שאתה רואה בחוץ זה מה שקורה לך בפנים. ככה אומרים. שמעת על זה, גל? כל מה שאתה רואה בחוץ, זה אומר שזה בפנים, כל הפוסל במומו הפוסל. אז מה הם אומרים? הלכתי לגן החיות, ראיתי פיל, זאת אומרת שאני פיל. ראיתי גנב, זאת אומרת שאני גנב, ראיתי מישהו כועס, זאת אומרת שאני כועס. לא. זו תפיסה שגויה. מהי התפיסה הנכונה? היות והכלל שלי הוא כלל של עבודה, והקדוש ברוך הוא מאמן אותי בעולם הזה, אז כל דבר שאני רואה, אני צריך לתפוס את זה במסגרת של עבודה. זאת הדרך. כי זה הכלל. תראה באיזה כלל אתה נמצא. אז כשאני לומד תורה, אני רוצה להכיר את הסודות. מה הסודות? לא סודות מיסטיים, מה שם על החזה, ואיך נקרא הכוכב הזה, לא. איך זה נותן לי אפשרות לעבוד, להתקרב להשם? זה הסודות. עכשיו, אנשים אוהבים מדע. אז הם אוהבים הרבה פרטים, להבין את הפרטים לכשעצמם. אבל זאת לא הנקודה. לכן בעל הסולם עשה לנו פה דבר עצום וגדול. הוא אפשר לנו ללמוד את התורה דרך עבודת נפש. ואז זה הופך להיות איך, הרי הנפש צריכה להידבק בהשם, לא הגוף. זה לא עבודה לגוף. אבל אמרו לנו לעשות מעשים כאלה או אחרים בגוף. רק אמצעי, לא מטרה. הגוף הזה יהיה בקבר. הגוף הוא לא עניין. הגוף הגשמי. זה בכלל לא אנחנו. הנקודה הזאת חייבת להיות לנו ברורה מאוד. לכן כל אלה שלומדים רק את חיצוניות התורה ולומדים את הכל רק במעשה ולא הולכים לראות את הנקודה הפנימית, הם טועים. עוד י' ד' עוד י' ד' כגון היי דכתיב, אתה נחתבה בחודש השביעי בשבעה עשר יום לחודש של הרי הררת. ודאי יקרא מכללה דאורייתא נפק ואתה בסיפור דעלמא. מה אכפת לה אני שרי באי או באי, דאי באתר אחד לשרי. אלא ללמד על הכלל כולו יצא, וזכאינו לישראל, ותהיב לאו ראית הילאה, ראית הדקשות. ומן דאמר דאו סיפורה דאורייתא להחזאה, לאו סיפור בלבד קעת טיפח רוחה. דיחי הילאה והיא ראית הילאה, ראית הדקשות, אלא ודאי ראית הקדיש הילאה, היא ראית הדקשות. כמו זה שכתוב, ותנח התיבה בחודש השביעי, בשבעה עשר יום לחודש, על הרי הררת. ודאי מקרא זה יצא מכלל התורה. הוא בא לסיפור פשוט. מספרים לנו, שואל, מה אכפת לנו אם נחה בהר זה או בזה? נגיד שלא היה על הרי הרת, אלא על הרי ההימלאיה. מה אכפת לי? מה, אני עכשיו היסטוריון? אני צריך לבדוק בדיוק איפה היא נחה ובאיזה שעה ומה קרה שם? לא מעניין אותי. לא מעניין אותי היסטוריה. לא מעניין אותי פרטים,
אני לא באתי לרחל מה קרה שם. אז מה מעניין אותי? הוא משיב. אלא ללמד על הכלל כולו יצא. כי הוא רומז על זמן הדין שנקרא עררת מלשון ערור. ואשרי עם ישראל, שניתנה להם תורה עליונה, תורת אמת. ושימו לב למשפט הבא. מי שאומר שסיפור של התורה הוא להראות על אותו סיפור בלבד בה, תפח רוחו. מי שבא ללמוד רק את הסיפורים לכשי עצמם, וחושב שזה התורה שתפח רוחו. כי אם כך, על מה הוא מעיד הבן אדם הזה? אין התורה העליונה תורת אמת. ואסור להגיד כך, אלא ודאי התורה הקדושה העליונה תורת אמת היא. ולכן, אם היא אמת, היא לא יכולה להיות תלויה בזמן ומקום. האמת היא אמת נצחית. איך אני יכול להגיד שהאמת תלויה בזמן ומקום? איך אני יכול להגיד שמספרים לי סיפור שקרה לפני 3,000 או 4,000 שנה, שזה הסיפור, שאת זה באים לספר לי? ומה שקרה לפני 3,000 שנה או 4,000 שנה לא נמצא פה? אם הוא לא נמצא פה, הוא לא נצחי. אם הוא לא קיים כחוק קוסמי, הוא לא נצחי. אז מה התורה באה לספר לי? באה לספר לי סיפורי היסטוריה? זה אולי שייקספיר מספר יותר יפה. או איזה עוד? דוסטויבסקי. איך איליה סיפר לי על דוסטויבסקי? דוסטויבסקי, נכון? עוד תת ואב. עוד תת ואב, תחזי, מלך בשר ודם, לב יקרה דילאו, להשתיים מי לדעדי אותה. כל שכן, למכתב לי. ואי סליק בדעתך, דמלכה אילה קודשברי חולה, ועולה מילין קדישי למכתב ולמבד מיני אורייתא אלה דיו קניש, כל מילין דדיוטין, גוד מילין דעשב, מילין דאגר, מילין דלבן ויעקב, מילין דעתון, מילין דבילה, מילין דבלק, מילין דזמרי, וחניש לאו, וכל שאר סיפורים דכתיבין, ועבד מיני אורייתא. בואו ראה, מלך בשר ודם, אין לפי כבודו לדבר דברי הדיוט, כל שכן לכתוב אותם. נאמר, יש לך בן אדם חשוב. נאמר, מלך, הוא בא ומדבר איתך, הוא מעניין אותו ענייני המלוכה. הוא לא בא לדבר איתך על איך ממשלים ספגטי. זה לא מעניין אותו. אומר, המלך, זה מה שמעניין אותו? איך אתה קושר את הנעליים? איך אתה יושב בבית הכנסת? מה אתה אוכל? על זה הוא מדבר איתך? הוא מדבר איתך על פנימיות נפשך, כמו הסיפור שסיפרתי לכם, שאחד התלמידים של הרבש היה מטטה את החדר, את בית המדרש. בא אליו הרבש, שאל אותו, אתה לוקח את הלכלוך מחוץ אליך, או ממך אתה מסלק אותו החוצה? מה הוא מדבר איתו? הוא מדבר, מעניין אותו את הרבש, איך מטטים את בית המדרש? ענייני ניקיון עניינו אותו? עניין אותו עניין עבודה, אם בן אדם יכול להסתכל גם בזה עבודה. כך הוא אומר, מלך בשר ודם, לא המלך מלכי המלכים. אין לפי כבודו לדבר דברי הדיוט, כל שכן לכתוב אותם. וכי יעלה על דעתך, שמלך עליון הקדוש ברוך הוא, לא היה לו דברים קדושים לכתוב ולעשות מהם תורה, אלא שהוא אסף כל דברי הדיוטות, כמו דברי עשיו, דברי אגר, דברי לבן ביעקב, דברי האתון, דברי בלעם, דברי בלק, דברי זמרי, וקיבץ אותם, וכל שאר הסיפורים הכתובים, ועשה מהם תורה. זה מה שהוא עשה, הוא אסף. יש פה אסופה של סיפורים? זאת התורה? כך נדמה לך שהבורא יתברך, לא היה לו מה לעשות? אין לו דברים גדולים לספר לנו? לא יכול לכתוב לנו דברים על ההכרה של האדם, על התודעה, על המלאכים, על עולם הבא, על הסדרים בעולמות הרוחניים. הוא לא יודע. זה מה שעניין אותו עכשיו, לספר לנו רכילויות, מה קרה שם, מה קרה בחדרי חדרים, מה היא אמרה לו, מה הוא אמר לה, איפה היא צחקה, מה הוא רב איתו, מי נלחם עם מי. כמו סרט האבקות של יעקב והמלאך, זה היה העניין שלו, רכילויות. ככה אנחנו מבינים את סיפורי התורה. איך יכול להיות? איך אפשר לדעת לרמה כזאת, של תפיסת השם יתברך, שנתן לנו תורה. עוד תת זין. עוד תת זין, אחי, מה יקרה תורת אמת?
תורת השם תמימה, עדות השם נאמנה, פיקודי השם ישרים, מצוות השם ברא, יראת השם טהורה, משפטי השם אמת. וכתיב הנכבדים מזהב ומפז רב. אילין אינון מילי דאורייתא, אלא ודאי אורייתא קדישא הילאה, יהיו אורייתא דקשות, תורת השם תמימה. וכל מילה ומילה עתיה להחזאה מילין אילאין. דאו מילה דאו סיפור, לאו להחזאה לגרמי בלבד קעתה, אלא להחזאה לאור כללה דקעתה כמעט דאוקימנה. אם כן, למה נקרא תורת אמת? אם אתה אומר שהיא באה לספר סיפורים, במה היא אמת? שאלה רטורית, כן? השאלות האלה הן שאלות רטוריות. איך יכול להיות שהיא תורת אמת? למה נקרא תורת אמת? תורת השם תמימה, עדות השם נאמנה, פיקודי השם ישרים, מצוות השם ברא, יראת השם טהורה, משפטי השם אמת. וכתוב הנחמדים מזהב ומפז רב. שאלו הם דברי תורה. אלא, ודאי התורה הקדושה העליונה, היא תורת אמת, תורת השם תמימה, וכל מילה ומילה, באה להראות דברים עליונים ולא סיפורים. כל מילה ומילה, לזכור את זה טוב, באה להראות דברים עליונים, כי דבר הוא שבסיפור, אינו בא להראות על עצמו בלבד, אלא להראות על הכלל כולו, על הכלל כמו שהעמדו. ולכן, זאת צריכה להיות ההכוונה שלנו. ההכוונה שלנו לחיים צריכה להיות, יש לנו פה ספר שניתן לנו משמיים. הוא ניתן בשפה של סיפורים, בשפה של בני אדם, אבל הוא לא מתכוון לסיפורים, הוא מתכוון לדברים עליונים ולסודות. אז למה לא אמר לנו ישר את הסודות? כי היינו זורקים את זה, לא היינו מסתכלים על זה. הוא סיפר לנו את זה בצורה של סיפורים, כי בסיפורים האלה מונחים, כל הזמן אתה יכול להיכנס איתם ליותר עומק. כי אתה צריך לצרף את עצמך גם. ויש על זה הרבה שאלות, לכאורה יכול היה לכתוב לנו את תלמוד 10 ספירות, ולא לכתוב את התורה. אבל צריך לדבר בשפת בני אדם, תראו כמה אנשים לומדים את התורה וכמה את תלמוד 10 ספירות. אמר בעל הסולם לעתיד לבוא, להמשך הדורות, כל ישיבה ילמדו תלמוד 10 ספירות, כמו שלומדים תלמוד בבלי, שכולם יושבים ולומדים בחברותות, בעזרת השם שנזכה לזה, כי זה באמת צריך ללמוד. אבל אגב התורה, אגב התורה, כי התורה, כפי שסיפרו לנו אותה, יש בסיפור עצמו סוד גדול. למה סיפרו אותו ככה? וכל קוץ וקוץ בתורה הוא חשוב. כל מילה ומילה בתורה היא חשובה. ולכן צריך להתייחס אל התורה כסוד עליון. סוד, מעין סוג של קוד, סוג של חידה שצריך לפצח. לפצח וללמוד אותה כל פעם, ועוד פעם להיכנס יותר ויותר עמוק. כמובן שכשלומדים פנימיות התורה, אז אפשר קצת להתחיל להבין את התורה. נעצור פה היום, שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מה תפקיד התורה? וכיצד היא קשורה ליציאת מצרים? שאלה שנייה. מה מיוחד ביציאת מצרים עד כדי שלא רצה הקדוש ברוך הוא להוציאם על ידי מלאך ולא על ידי שרף, אלא הוא בעצמו? שאלה שלישית. מהו הטעם שרשמו הדם על המשקוף ובאותה מזוזות? הרי הקדוש ברוך הוא יודע איזה בית של ישראל הוא ואיזה בית של המצרים.
שאלה הבאה. האם הקדוש ברוך הוא בא והרג בארץ מצרים או מישהו אחר? הסבר והדגם. שאלה הבאה, מדוע תוקעים בראש השנה בשופר? שאלה הבאה, כיצד נכון להתייחס לסיפורי התורה והיכן זה פוגש אותך כאדם בעבודת השם שלך? הרחב בתשובה זו כי כלל חשוב לחיים רוחניים ולתפיסת התורה. עד כאן.